מה ההבדל בין דה-פרסונליזציה לדה-ריאליזציה? האם יש הבדל בין דה-פרסונליזציה לדה-ריאליזציה? ואיך מבחינים האם יש לי דה-פרסונליזציה או דה-ריאליזציה? אני הולכת לענות על כל השאלות האלה, בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר דדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. בסרטון הזה אני הולכת לדבר על ההבדל בין דה-פרסונליזציה לדה-ריאליזציה. הרבה פעמים אנשים לא יודעים האם יש להם דה-פרסונליזציה או דה-ריאליזציה או מה ההבדלים ביניהם, או האם חשוב לדעת האם יש לי את זה או את זה, ואם יש לי את שניהם, מה זה אומר? אז בואו נדבר על זה, בואו קודם כל נבין. אז דה-פרסונליזציה זה ניתוק מעצמי. אני ארגיש מנותק מעצמי. לרוב יהיו מחשבות כמו מי אני, מה זה אנשים, שאלות בעצם עליי ועל עצמי, ואנחנו לרוב נרגיש את התחושה הזו מול המראה או כשאנחנו נסתכל על עצמנו. זה יכול לבוא בהתקפים, זה לא כל הזמן שאני אסתכל במראה, זה יכול להיות רק לפעמים כשאני אסתכל במראה, או כשאני אסתכל על הידיים שלי, כשאני אסתכל על עצמי, אני ארגיש כל אחד כמובן יתאר את זה אחרת ומרגיש את זה בצורה שונה, אבל בגדול אני ארגיש מנותק מעצמי, אני ארגיש שאני מזהה את עצמי, אני יודע שזה אני, אבל אני לא מרגיש שזה אני. זאת אומרת, באותה מידה יכולתי לראות עכשיו את אנג'לינה ג'ולי במראה, והייתי מרגיש אותו דבר. זאת אומרת, אני מזהה את עצמי במראה, אני יודעת שככה אני נראית, אני לא מרגישה שזאת אני. זה מרגיש לי מוזר. זה דה-פרסונליזציה. דה-פרסונליזציה לרוב יתבטא, אנחנו נרגיש את זה בעיקר כשאנחנו נהיה לבד. כי זה בעיקר במחשבות שלנו. לרוב, עוד פעם, כמובן זה לא החלטה גורפת, יכול להיות שהמקרה שלכם שונה. אני משתפת אתכם ככה בממוצע. כשאנחנו לבד יש לנו יותר זמן לחשוב, יותר זמן למחשבות, ואז אנחנו נרגיש את זה. אז אנחנו לרוב נרגיש את הדה-פרסונליזציה הרבה יותר כשאנחנו לבד עם עצמנו. זה אומר שהפחד, החרדה, מה שמניע את הניתוק ואת התחושה הזאת, נמצא וקיים במחשבות שלנו. כאן בפנים, וכשאנחנו לבד יש זמן לדבר הזה, כשאנחנו לא עסוקים, יש זמן לדבר הזה לעלות, ואז אנחנו מתעסקים בו באופן לא רצוני, ומרגישים מנותקים מעצמנו. לרוב בדה-פרסונליזציה זה קשור לתפיסה שלנו את עצמנו, ביטחון עצמי, לגבי התקווה שלנו, לגבי החיים שלנו, האם אנחנו תופסים את עצמנו מלאי ביטחון, או שאנחנו מספיק טובים כדי למצוא זוגיות, או כדי להצליח בלימודים, או בקריירה, או להרוויח מספיק כסף. לרוב הדה-פרסונליזציה קשור ותלוי בתפיסה שלנו את עצמנו. לרוב, כמובן, כל מקרה לגופו. אני אומרת לכם את הממוצע, תמיד יש את האלה שהם יוצאים מהממוצע והסיבה שלהם היא שונה. עדיין אפשר לטפל בזה, אבל כמובן זה אומר שהדרך טיפה אחרת. דה-ריאליזציה זה אומר ניתוק מהמציאות. ניתוק מהמציאות זה אומר שאנחנו נרגיש את זה, שאנחנו נרגיש שהמציאות לא אמיתית, כאילו זה סרט, כאילו זה חלום. אני לא בטוחה שבאמת מה שאני רואה קורה פה כרגע. לדוגמה, אני הולכת ברחוב ואני רואה אנשים, ואני מרגישה שאולי זה לא אמיתי, אולי זה חלום, אולי זה מדומיין, אולי זה הכל סרט, אולי אני חולמת את זה. זאת התחושה בעיקר של דה-ריאליזציה. זה גם יכול להתבטא בלהסתכל על אנשים אחרים ולראות אותם בצורה מוזרה. להסתכל על אמא שלי ולדעת שהיא אמא שלי, אני מזהה את זה שהיא אמא שלי, אבל אני לא מרגישה שהיא אמא שלי. זאת אומרת, באותה מידה יכולתי לראות את אנג'לינה ג'ולי, שוב, והייתי מרגישה בדיוק את אותו דבר כמו שאני מרגישה כלפי אמא שלי. אז הדה-ריאליזציה זה יותר זרות כלפי מה שקורה מסביבי. הדה-ריאליזציה לרוב תתבטא בעיקר ברגע שאנחנו נהיה מחוץ לבית, עם אנשים, ברחוב, בכללי. ברגע שיש הרבה אנשים, אנחנו יכולים להרגיש הרבה יותר חזק את הניתוק. במקומות הומי אדם, כמו לדוגמה קניון, סופר, ברים, כל מיני מקומות שיש בהם הרבה מאוד אנשים. וכשאנחנו נהיה לבד בבית, אנחנו בדרך כלל נעדיף להיות לבד בבית, או לבד עם עצמנו, או להיות בטלפון, כי אז אנחנו נרגיש הרבה יותר רגועים. זה כאילו, זה מה שמסיח לנו את הדעת. בדה-פרסונליזציה בעיקר מה שמסיח את הדעת זה התעסקות, זה בלהיות עם חברים, עם משפחה, עם אנשים בחוץ, לעשות דברים, להיות פעיל, להיות בעבודה. בדה-ריאליזציה בעיקר מה שמעסיק אותנו זה להיות לבד, לראות את הסדרות שלי, להיות בטלפון, לקרוא ספר, לעשות דברים עם עצמי לבד.
האם זה משנה אם יש לי דה-פרסונליזציה או דה-ריאליזציה? זה לא כזה משנה, זה יכול לעזור. אם יש רק דה-פרסונליזציה, אז אנחנו מבינים כנראה למה זה קשור מהבעיה. אם יש לנו דה-ריאליזציה, אנחנו מבינים כנראה למה זה קשור מהבעיה. זה אומר שאנחנו מבינים איפה אנחנו מרגישים יותר טוב, ואיפה אנחנו מרגישים פחות טוב. איפה הטריגרים שלנו מגיעים. בדה-ריאליזציה, לא ציינתי קודם, בדרך כלל הפחדים יהיו קשורים באיך אחרים רואים אותי ומה אחרים חושבים עליי. זה כמובן תמיד קשור בי ובעצמי, זה לא קשור באנשים אחרים. תמיד הדה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה נובע בדברים שקשורים בי. כמובן שאנחנו מדברים פה על דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה שלא קשורה לפוסט-טראומה או פוסט-טראומה מורכבת, כי אז כמובן שזה קשור ישירות לפוסט-טראומה ולפוסט-טראומה המורכבת, עקב החוסר אונים שחוויתי תחת ההתקפה הזאת שהייתי, הרגשתי חסר אונים, הרגשתי חסר ישע, הרגשתי מנוצל, הרגשתי באמת בסכנה, אז זה ככה, המקרה הזה הוא בפני עצמו. אני לא מדברת על המקרים האלה בערוץ הזה, ולכן מה שאני מתארת פה על דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה לא קשור לזה. זה קשור לאנשים אחרים שאין להם פוסט-טראומה, לא מאובחנים עם פוסט-טראומה מורכבת, ולא חוו ככה, לא הלומי קרב לדוגמה, זה פוסט-טראומה, וזה לא קשור למקרה הזה. אז ככה, אז דיברנו באמת על דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, ועל הגורמים של זה, ועל מה כל אחד אומר ועל ההבדלים. עכשיו השאלה הגדולה, האם יכול להיות לי גם וגם? אני לא יודע מה יש לי, אני מרגיש גם את זה וגם את זה, אני לפעמים מרגיש מנותק מעצמי, ולפעמים מרגיש מנותק מהמציאות, או שאני מרגיש את שניהם, אני כל הזמן מרגיש מנותק. גם מעצמי, גם מהמציאות, מנותק מהכל, אני ממש על החלל. אוקיי, יכול להיות גם דה-פרסונליזציה וגם דה-ריאליזציה ביחד. זה אומר שיש גם את הפחדים לגבי עצמי, זאת אומרת, גם מחשבות מאוד מאוד מפחידות, שכשאני לבד הן צפות, וגם מחשבות מאוד מאוד מפחידות כשאני ליד אנשים. לרוב אלה יהיו מחשבות שונות, אבל אלה עדיין יהיו מחשבות, זה יכול להיות גם אותן מחשבות. כשאני עם אנשים ואני מרגיש דה-ריאליזציה, זה אומר שאני ממש חושש לגבי מה יקרה עם אנשים. זה אומר שכנראה אני לא בוטח באנשים, אני לא סומך על אנשים, אולי בגלל ניסיון חיים, ניסיון עבר, פחדים שיש לי, דברים שחוויתי בעבר שלי מהאנשים. יכול להיות שאני חושש שאנשים יחשבו שאני מוזר, שיסתכלו עליי מוזר, שיתפסו אותי בצורה אחרת. אז כל הדברים האלה הם מניעים אותי באמת להרגיש יותר מנותק, לחשוש, להיות חרד, להרגיש חוסר ביטחון לא להיות מוגן בסביבת אנשים. וככל שיש יותר אנשים, אז גם החרדה והניתוק הרבה יותר מתעצמים. האם דרכי הטיפול הן שונות? לא כל כך. בדה-פרסונליזציה אנחנו נעבוד הרבה יותר על המחשבות הטורדניות, אנחנו נשים דגש, כי בעצם מה שקורה, אנשים הולכים ומעסיקים את עצמם על מנת לא לאפשר למחשבות האלה לצוף. בדה-ריאליזציה אנחנו גם נעבוד על המחשבות הטורדניות, אבל אנחנו נעבוד יותר על ביטחון החברתי, יותר על מעין חרדה חברתית, אנחנו נעבוד יותר על ביטחון חברתי, על להרגיש יותר בטוח בסביבה חברתית, על לדעת מה אני רוצה, להתמקד בעצמי בחברה, ולא על איך אחרים רואים אותי, ולא איך הם תופסים אותי ומה הם חושבים עליי, אלא על מה אני מרגיש ומה אני רוצה, להרגיש את הביטחון ואת השליטה בסביבה חברתית. אם יש גם וגם, כנראה שאנחנו נעבוד על שני הדברים האלה. באופן כללי אנחנו תמיד עובדים על שני הדברים האלה. פשוט השאלה היא איפה הדגש. האם הדגש הוא על המחשבות, או הדגש הוא להתמקד על עצמי, מה אני רוצה ולא מה אחרים רוצים ממני ומה אני צריך לספק להם. זה לא באמת משנה אם יש את זה או את זה. זה חשוב פשוט לשים לב האם בכלל יש את זה או את זה. הרבה פעמים אנשים חוששים, אולי יש לי דיסוציאציה, אולי יש לי דה-פרסונליזציה או דה-ריאליזציה, אני לא יודע. בעיקר תמיד השאלה היא, האם אתה מרגיש מנותק מעצמך או מנותק מהמציאות? כי שאר התסמינים שיש לדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה זה כבר תסמינים של חרדה. זה תסמינים כבר שמוכרים בחרדה וידועים בחרדה, ויכול להיות שיש לבן אדם פשוט חרדה כללית, חרדה מתמשכת. יש בערוץ היוטיוב שלי הסבר על זה, זה נקרא חרדה מתמשכת, חרדה כללית, קיומית. תרשמו בחיפוש אצלי בערוץ חרדה כללית קיומית, ואתם תראו סרטון על זה שאני מסבירה מה זה.
אז אם יש ככה את כל התסמינים האחרים שקראתם על דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, גם אתם מרגישים מנותקים, אבל אתם לא מרגישים מנותקים מעצמכם, ולא מרגישים מנותקים מהמציאות, יכול להיות שאתם במצב של חרדה מתמשכת, בעוצמה מאוד מאוד חזקה, שזה אומר שזה קרוב לניתוק, זה קרוב למצב של דיסוציאציה, זה קרוב למצב של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, אבל זה לא מצב של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. מה שצריך לעשות זה בעצם להוריד את עוצמת החרדה, גם בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה צריך להוריד את עוצמת החרדה. אבל המצב שלכם הוא פשוט קליל יותר ממי שמרגיש מנותק מעצמו, או מרגיש מנותק מהמציאות. האם אפשר לטפל בזה? אכן כן, אפשר לטפל בכל אלה. אפשר לטפל גם בדה-פרסונליזציה, גם בדה-ריאליזציה, גם בחרדה מתמשכת. צריך להבין מה המצב, מה קורה, מה הסיבה, ולטפל בדיוק בגורמים. כמו שאני אומרת, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה זה התוצאה, זה לא הגורם. צריך לטפל בגורם. לפי זה שאנחנו יודעים, יש לכם דה-פרסונליזציה או דה-ריאליזציה, יותר קל להבין מה הגורם של זה. זה בעצם מצביע על איזשהו כיוון שיכול להיות הגורם, ואז אנחנו עושים בדיקה לראות אם באמת זה הגורם. אבל ככה זה איזה שהם קווים מנחים התחלתיים. אז אם הסרטון הזה עזר לכם, תעשו לייק. תרשמו לי בתגובות אם יש לכם דה-פרסונליזציה או דה-ריאליזציה, אם יש לכם שאלות כמובן תכתבו לי, אני אשמח לענות לכם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!